מפה בדובאי, וזה נקרא קניון, זה מרכז סופרמרקט, וואו, איזה גדלים. וואו, איזה גודל של מקום. וואו, אסור לצלם בדרך כלל, זה לא מחובה, מקום זה איזה גודל. איזה מקום גדול מאוד. פארה. היי. More cheap than Philippines, סיגורדו. וואו, וואו, שקל אחד, 1 קילו פארה, וואו. 15 פסו. איזה מחירים זולים, שקל לקילו. איזה גודל, משהו גדול, וואו, משהו מאוד גדול. $21.59 שקל והדרם, סם. יש פה הכל מהכל. וואו, איזה מבחר. מי אנחנו? איזה קניון עצבני. סופרמרקט, very very big. very very big. וואי, יא ורדי, יא ורדי.